אם הגעתם לגיל 40 או 50 ואתם מוצאים את עצמכם מתחילים להרחיק את הטלפון או את התפריט, אם כבר יש לכם משקפי קריאה, אם יש לכם אפילו כבר משקפי מולטיפוקל, אבל זה התחיל ממשקפי קריאה. כל התופעות האלה אומרות שהגעתם לגיל. הגעתם לגיל, זאת אומרת שהראייה נחלשת בעקבות הגיל, בהתחלה לרחוק ואחר כך גם בהתחלה לקרוב ואחר כך גם לרחוק. יש קורס שעשיתי בזום, קצר, ממוקד, מעולה לשיפור ראייה. בדיוק לשיפור הראייה בבעיה הזאת של הגעתי לגיל. לקורס הזה קוראים הגעתי לגיל. 4 מפגשים שהיו בזום לפני כמה חודשים, 1.5 שעה כל מפגש. כל התרגילים שאתם צריכים ספציפית לבעיה הזאת, כל ההסברים של מה לעשות עם המשקפיים, האם לשים, לא לשים, כמה לשים. וכל השאלות שיש מסביב, כולל על יובש וכולל על כל הדברים שנלווים לדבר הזה, את כל זה יש בקורס הגעתי לגיל. ופשוט תיקחו אותו, פשוט תעשו אותו, לא נעים לי להגיד, אבל הוא אחלה קורס. אני ענת אקסלרוד מלהקשיב לעיניים, בהצלחה.